תן לנו 30 שניות ואנו ניתן לך תכלס. אז הסרטון מתנגן וזו כבר התחלה טובה. אתה רוצה להפיק סרט ואנחנו מבינים את ההתלבטויות. חשוב לך שהחברה תהיה מקצועית, יצירתית ומקורית, עם ניסיון רחב בפרויקטים מגוונים, שתעניק יחס אישי ומחירים אטרקטיביים. אז אצלנו תמצא את כל זה, אבל גם אצל חלק מהמתחרים. אז מה מיוחד בנו? אצלנו נדאג שתצא לקוח מרוצה, כי רק כך נוכל באמת לדבר תכלס. פאזל מדיה, 100% לקוחות מרוצים.